שואלים אותי כל הזמן, דוקטור קומפוסט, מה כבר אפשר לעשות עם זבל אורגני? קומפוסט רבותיי, קומפוסט! ולכן גבירותיי ורבותיי, הכנתי במיוחד עבורכם מספר רעיונות מה ניתן לעשות עם קומפוסט. מאת דוקטור קומפוסט! מסכת קומפוסט, קומפוסט משחת שיניים, עוגת קומפוסט מטריפה. מחזור זבל אורגני והפיכתו לקומפוסט מפחית ב-40% מכמות האשפה שנשלחת להטמנה. הקומפוסט משמש לדישון הגינה ותורם לסביבה ירוקה. רוצים ללמוד כיצד עושים קומפוסט? הצטרפו לחגיגות יום הקומפוסט הבינלאומי. פרטים נוספים בעמוד הפייסבוק של מהפך ירוק, קומפוסט ירושלמי.